לשון המערכת. ושאלתי לעצמי פתק, מה כתוב בו? היום זה... היום זה היום! היום שאתה זה ערוץ הרשמי חוזר! זה ממש עושה לי חשק. לשיר! קדימה, מתחילים. שעוד עשו זה תוכן לעלות. אחרי הפסקה של שלושת השבועות. סרטונים יעלו שוב לרשתות. בקיצור יש לכם למה לחכות. המסרים למצב הרוח לכם לרדים רוטווי
המלצה רשמי. שלמתם.